נסענו ביום חמישי בבוקר, הייתה ירידת מים. במהלך הלידה הבחנתי שיש קטם, הייתי בלי משקפיים, אבל יכולתי להבחין שיש קטם על הגב. אני ראיתי לפתע פתאום שיש זרימה של המון רופאים. מיד לקחו אותו הצידה והתחילו לטפל, ושאלתי רגע, איפה הילד שלי? אני רוצה לראות אותו, מה קרה? אותו הרופא קרא לי פנימה ואמר לי שיש פה מום בעמוד שדרה. ילד משותק בשתי רגליו, שיהיו לו בעיות קשות נוספות במערכות שלמות של הגוף. לא יכולנו להבין מראש כמה הדרך תהיה קשה. אני גם לא בטוח שאנשים מסביב הבינו כמה הדרך הייתה קשה, אבל היא הייתה קשה מאוד, אבל החלטנו לעמוד בה. לצד העובדה שהוא חי עם קושי כל כך גדול, קושי פיזי, הוא הצליח לחיות חיים כל כך שלמים, ואני חושב שהאירוע הזה לא נבנה מעצמו. בזכות ההורים, בזכות האחים, בזכות המשפחה, בזכות השכנים והחברים, והמון המון אנשים שנגעו ביאיר בדרך, אנחנו רוצים להודות לכולם. אנשים טובים נשארו עוד אנשים טובים, גם כשהשמיים עניים בכוכבים, הם ישלחו אליך יד, הם יגיעו במיוחד להזכיר לך שיש עוד טוב בעולם, הם יגיעו אם רק תאמין שם שם. כשדניאל נולד, מעבר לאושר והשמחה שהייתה לנו בבית, פתאום יאיר שם לב שיש אופציה לנוע במיטה, להתהפך, להסתובב, לנוע מצד לצד, ופתאום הוא התחיל לנסות. אחר כך התחיל שלב שדניאל התחיל לסחול. הרעיון מצא חן בעיניו, אבל הוא לא הצליח לגרור את גופו על הרצפה. אז בשלב הזה אנחנו התגייסנו, לקחנו לוח עץ, הרכבנו לו גלגלים, השכבנו אותו על הלוח, ועם קצת הדרכה קלה הראינו לו שגם הוא יכול. היה לו מתקן עמידה, לוח עץ עם מוט מתכת שחיברנו אותו אליו עם רצועות. אחותי לקחה אותו איתה בבית למקומות שונים. בין השאר גם באמבטיה, ושם הוא התחיל להתנדנד במידון שלו ונפל עם פניו על דופן האמבטיה. כמובן עוד פעם חדר מיון וכל הסיפור. וכמה שלהורים היה מאוד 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 קשה, ואני ידעתי שקשה להם מאוד, אני תמיד ידעתי, גם תמיד הייתה לי הרגשה כזאת שאנחנו צריכים שאצלנו יהיה בסדר, כי כאב כבר יש להם מספיק של יאיר, אז אנחנו צריכים להיות בסדר גמור. אני לא אשכח רגעים שאנשים יושבים פה עד שעות מאוד מאוחרות של הלילה, ואפילו באמצע הלילה מגיעים, וטלפונים, ובפורים הדלת פה פתוחה, ולפני פסח זה מכירת חמץ, ובפסח יש פה שירת הים. הבית הוא באקסטרים גם ככה. ולתוך המציאות הזאת אנחנו, זאת אומרת, זאת תמונת החיים שלנו. ישבנו סביב התנור, ואכלנו, התחממנו. כשהסרנו את מכנסיו, פתאום גילינו על הרגל כתם אדום, בוהק, חזק. הייתה קביעה. הרגל שלו הייתה מעט קרובה מדי לתנור, הוא לא הרגיש כלום. אני חושבת שזו הייתה הפעם הראשונה שנכנס לנו למודעות הנושא של חוסר תחושה. אני חושב שאנחנו חיינו בתוך מציאות מסוימת כזאת, כאילו שזה החיים. היו משחקים, רמיק הוא משחקי קופסה, כמו שמשחקים עם כולם, הוא היה גם משחק ודאי. היה איזשהו קטע של פצע לחץ שבכדי לפתור אותו ולהציל את חייו, צריך היה לעבור סדרת ניתוחים. היינו מביאים אותו בבוקר, הרופא באסף הרופא היה מנתח אותו, משאיר אותו אחרי צהריים, שתיים לשלוש להשכחה, וכשנוסע בדרך מאסף הרופא לתל אביב, הוא היה עובר כאן בכדי לראות את יאיר, וחוץ מזה הוא לימד אותנו לעשות את כל הטיפולים. לא יכולנו לשקוט הרבה על שמרנו, כי כל פעם הייתה איזו קטסטרופה כזאת או אחרת. יאיר התחיל להרגיש רע, היה לו חום מאוד גבוה, הוא התחיל לגלות סימני בצקת. מה עושים בשתיים בלילה? יש לנו עוד שלושה ילדים, כולל שני תינוקות. דפקנו אצל השכנים, והשכנה נכנסה אלינו הביתה. הבאתי את הדברים שלי לכאן, ישבתי, בדקתי את הילדים, ואני אומרת, אוי,
הייתי מאוד צעירה, אמרתי, מה אני עושה עם ילדים? אין לי מושג. יצאנו בשתיים בלילה, היה לילה חורפי ביותר. אי אפשר לראות את הכביש בכלל, גשם, ערפל. ובחדר מיון אמרו לנו שכנראה שיש לו איזשהו זיהום, התחילו מיד לטפל בו. טוב, עכשיו יש לנו שלושה ילדים קטנים בבית. אהרון נשאר איתו בבית החולים, אני נסעתי מיד בחזרה. אני כמעט נרדמתי על ההגה, ושש בבוקר כבר הייתי בחזרה בבית לשחרר את השכנה. הגננת אמרה שהיא לא יכולה לקבל אותו עם מגלת ילדים. ואז הצעתי לה להביא את העמודון, להעמיד אותו בבוקר בעמודון הזה. היא תיקח אותו איתה לכל הפעלה והפעלה בגן. לגננת היה קצת קשה עם זה, אבל כשהסברתי לה שזה חשוב לגדל נפש בריאה, היא הסכימה. על החששות שלי אמרה לי האם, עדיף עצם שבורה, מרוח שבורה. בגלל חוסר התחושה שלו, ברגליים, בבית החזה, התפתחו פצעי לחץ, וכבר לא יכולנו להעמיד אותו בעמודון יותר. ונאלצנו לשלוח אותו למסגרת מיוחדת, בבית אברמס בתל אביב. הם הציעו לי להשאיר אותו שם במסגרת בית הספר, עד שנראה מה הם יכולותיו. שנה ראשונה הוא למד שם, היה סביר, לא בשביל ילד בכיתה א', היה בסדר. כשהתחילה כיתה ב', הבנתי שאנחנו לא במקום טוב, כי לא היו מספיק ילדים לכיתה א' וב', ואז חיברו את שתי הכיתות יחד. באותו שלב פגשתי שכנה, סיפרתי לה את המצוקה שלי, והיא אמרה לי, למה שלא תלכי ליהודית הרחן בבית ספר מורשת משה? היא אשת חינוך, אישה עם שכל ישר, אישה מעשית. לכי תתייעצי איתה, תשמעי מה היא, אולי יש לה רעיון טוב לתת לך. שלום שמעון. שלום וברכה אלדד. שלום אביעד ושלום אבי. כשהגעתי מיד התקבלתי אצל יהודית. היא הקשיבה לכל הסיפור, ואז היא אמרה, אני באמת לא מוצאת סיבה שהוא ילמד במסגרת מיוחדת ולא יבוא אלינו. אנחנו נוכל לעזור לו כאן. באנו לשמה, כאימא והמנהלת ואני. אני את אחות בית ספר. ושמענו אותם ודיברנו את הצד שלנו. אנחנו חשפנו הרבה פעמים שילדים שמוגבלים גופנית יכולים ללמוד רגיל. והיה דיון לא נחמד, לא נעים, אבל התוצאה הייתה שיאיר תכף ומיד עבר למורשת משה. המדרגות כאן לא אפשרו לו להיכנס בחופשיות לבית הספר. יהודית אמרה, אנחנו נפתור את הבעיה על ידי בניית רמפה. זה היה ירידה לא תקנית, זה היה לקחת שיפוע ולהתחיל לרוץ, ואי אפשר לעצור. אני, אם הייתי מבקשים לעצור באמצע, זה חסר סיכוי. עכשיו רוצה לשמוע את זה. איך שצלצל הפעמון, הם כבר כולם רבו על הכיסא. היינו לוקחים ארבעה ילדים בכיתה ג' ד', לוקחים את הכיסא גלגלים, יורדים איתו במדרגות למטה, או עולים אחר כך למעלה, וזה היה לנו הכי טבעי בעולם. אני לא מבין איך אתם נתתם לי, איך אתם נותנים לי ילד, בן כמה הייתי? בכיתה ג' לקחת אותו מהבית, הייתי בא לך מהביתה, לוקח אותו ומטייל איתו בשכונה והוא הולך לראות מעליות. אני זוכר 15 שניות עולה בכל קומה, זה מצפצף, וזה הכל מ... אני היום, אני יודע את זה וזוכר, אבל מיאיר. אני זוכר שהבאתי לפה את, את המכונת כתיבה. אתם זוכרים את המכונת כתיבה החשמלית? אז אני זוכר את זה עד עכשיו. כל השיעור היה מנגינת המכונה באופן קבוע. קלק, קלק, קלק. זה היה כאילו הרקע. המכונה הראשונה נקנתה לו על ידי דוד אייזנר. דוד היה מנהל המחירות של IBM. הוא אמר לי שהוא לא יכול למכור לי מכונה במחיר מאוד מוזל, אבל הוא יכול לקחת את אחת המכונות שצריכות שיפוץ, לשפץ אותה לגמרי ולמכור לנו אותה בכמה עשרות לירות. כאשר ראובן קוקולביץ, זכרו לברכה, שהיה אז חשב משרד הביטחון, שמע שדוד אייזנר
סידר לנו מכונת IBM, אז הוא אמר, ומה אני תורם לעניין? יום אחד הוא הודיע לי שיש מכונת הרמס גרמנית בעברית, במכס, ושצריך למכור אותה במחירה פומבית. וכך זכינו במכונת ההרמס. התפקיד שלי היה לטפל בה, לשים שמן, טיפות שמן בתוך המכונת כתיבה, כדי שלא יתפסו, צריך לשים מדי פעם שמן. זה היה לי שמן במגירה, והייתי צריך לשים לו... או בארון, היה פה ארון בפינה, ואני הייתי צריך לשים לו את השמן. הוא היה ילד שחולם וחלם רגיל. הוא חלם להיות שדרן, הוא אהב את הרדיו. תמיד היה לו את הרדיו פתוח. למדתי להתעניין בחדשות, כי הוא היה בא אליי עם כל מיני סיפורים, ואני לא הייתי יודע על מה מדובר, והייתי הולך וקורא חדשות כדי להשלים את הפערים. הוא היה קורא המון וגם מקשיב לרדיו ויודע מה קורה. היה לי טייפ שהרווחתי באיזה חידון. התעסקנו עם הטייפ מלא, עשינו כל מיני משחקים כאלה שהוא מראיין ועושה כתבות. איפשהו בכיתה ד' פניתי לאבא שלי ואמרתי לו שצריך לעשות ליאיר תחפושת. והכיסא גלגלים היה קבעית אדומה והגלגלים וכל הדברים, והיה ככה תצ'קלקה למעלה, וליאיר היה כסדה של קבעי. והוא זכה מקום ראשון פה בבית ספר, בתחפושות. הייתה התרגשות גדולה, אני זוכר שהוא ממש ממש כאילו, הוא בכה, שתי הדמעות שהוא... רחוב, לא רואים אותכם. אנחנו היינו כיתה די מופרעת פה. לוקחים טושים, מוציאים להם את המילוי, וחותכים את זה משני הצדדים בזווית קטנה, ומכניסים גלילים קטנים של גולגולים של נייר, ויורים את זה. האם זה היה קצת רוק, זה היה נדבק, וכל התקרה הייתה מלאה כאלה. כל יום הייתי נכנסת לכיתה, הייתי אמרה לה, לראות כל מיני נקפים, משהו מיוחד, כזה דבר לא רואים. ויאיר גם הכנו לו אחד כזה, והוא לא היה מצליח, אולי היה לו מספיק כוח להעיף אותו. ניסינו לשפר את זה כל הזמן כדי שיהיה לו. הרב חיים רקובסקי, שהוא ככה ממש התעצבן על הכיתה, אז הוא הוציא חלק החוצה וחלק ישיר, וככה נתן להם שמוסים, ככה ו... ואני זוכר שגם יאיר היה שם, והוא צעק על יאיר. אני זוכר שניגשתי אליו אחר כך ואמרתי לו, תראה, אתה לא יכול לכעוס אליו, הוא לא ילד רגיל, והוא גם לא עשה שום דבר. אומר, אני רוצה דווקא לכעוס עליו, אני רוצה כדי שהוא ירגיש חלק מהכיתה, וזה היה שיעור גדול בשבילי בתור ילד קטן. הייתם כיתה מלאת מרץ, וקיבלתם עידוד לאורך כל הדרך, מן המנהלת יהודית, שליוותה אתכם בשמחה. מסיבת החומש הייתה טקס מאוד מרגש. היה איזשהו מעמד שתלמידים אמרו כל מיני משפטים, ויאיר היה ביניהם. ואז היא רוצה ממך הרבה מאוד, ולעד אין כל. עשינו איזו הופעה עם המורה לספורט, שהוא רצה שנעשה פירמידה גדולה מאוד של כל הכיתה. וגם את יאיר שילבנו בפירמידה הזו, אני זוכר שמישהו הכניס אותו לתוך הפירמידה. אני לא זוכר את יאיר אף פעם מתלונן. הוא דיבר על הכל, אבל לא היה אף פעם במצב של, של טרוניה, של כעס. זה אינפורמטיבי, כן, עברנו ככה, הולכים לעבור ככה. זה הרגיש הרבה פעמים שכשאני מסתכלת עליו מהצד, ואני חושבת איך הייתי רוצה שהוא ילך והוא יהיה בריא, אז שהוא לא, הוא לא, הוא לא במקום הזה. זה לא המקום שהוא עסוק בו, הוא לא, לא עסוק במה שהוא לא. אני זוכרת את יאיר בכיתה, ילד שמח. אני לא יכולה לומר שפעם ראיתי אותו עצוב. הוא היה גם מאוד קשוב, מאוד ער, והוא היה פשוט חלק אינטגרלי מהכיתה. המורים רצו לשתף אותו. כן, יאיר, מה אתה עונה? והוא היה לוקח כמה שניות נשימה כדי להוציא את המשפטים. צריך לתת לפעמים משפט אחד, לפעמים שניים, שלושה משפטים, והמילים הראשונות במשפט היו בקול גבוה כזה, קצת צפצפני, ולאט לאט יורד הכל. ולפעמים היה נכבה לגמרי, לפעמים הוא לא מצליח להשלים את התשובה. הוא תלמיד לא מצטיין, אבל הוא תלמיד בינוני פלוס. הייתה לו רמה מאוד גבוהה בלימודי קודש. היה יורד עם החברים בשבתות אחרי הצהריים, הם היו באים לאסוף אותו, ויורדים יחד איתו למטה. מחכים או למעלית שבת, או זה הקומה אחת, ולא היינו סבלנות לחכות את הכל, אז היינו מורידים את הקומה אחת ברגל, או הפסקת צהריים שהמעלית לא עובדת, מורידים אותו את הקומה הזאת, והולכים איתו לבני עקיבא. ואם היו ריקודים, או באיזה שמחה שהיינו, תמיד היו לוקחים אותו לתוך המעגל, יחד איתם. אולי היה משחק יחד עם כולם בדשא, אבל הוא היה חלק מהחבורה באופן מלא.
היה נהנה לראות אותם, לצחוק איתם, לבלות איתם. שבת טוב, יפים צהריים, יפים קשה, עייפים. כמה אצל החבר'ה יש? לא בא לי היום. מבחינתו, זה מאמץ. אני לא זוכר, לא רוצה אצלו. כשעברנו מכאן לכיתה ז' לגבעת שמואל, זכיתי שאני גם בכיתה ז' הייתי איתו בכיתה. היינו עושים תרגילים שיסע לבד, הוא לא היה רוצה. ובואו, מהכיתה לבית מדרש, לחדר אוכל. הוא היה מאזין קבוע של Voice of America. והיינו מדסקסים את מה שהוא שמע שמה. החלטתי לנסות לעזור לו לגשר על הפערים שיש לו, כדי שהוא יוכל לעמוד בדרישות מערכת החינוך. היעד שלי בסופו של דבר היה להגיע למצב שהוא יוכל להשיג תעודת בגרות מלאה. אני יכול באמת להעיד שהוא מצד אחד קיבל להתאמות טכניות, אבל בכל מה שנדרש ממנו ממאמצים קוגניטיביים, יכולות מתמטיות, לא ויתרנו לו, והוא בהחלט נאלץ להתמודד ולהפיק את המרב שהיה תמון בו. הייתי מאוד קטן ועליתי איתו בבית כנסת, הרמפה הייתה קצת פחות ממה שהיא היום, הייתה מאוד חדה. ועליתי איתו ופתאום באמצע העלייה איבדתי את התנופה, ואז הכיסא נפל עליי ואני מאחורה וככה... בדרך לתפילה בליל שבת, במקום להגיע לתפילה, אנחנו הגענו... כולנו באיזשהו שלב, מתישהו מצאנו את עצמנו על הצד עם יאיר, באחת מהעליות או מהירידות שלנו מהרמפה הזאת, אם זה בשבת בצהריים או במתישהו. אם אני רוצה לקחת את יאיר לבנסת, אני צריכה להיות מוכנה מספיק מוקדם כדי לקחת אותו לבית כנסת, והרמפה באמת הייתה אתגר, הייתי חושבת על זה הרבה פעמים לפני, כשאני לקחת אותו, והייתה לי איזו חרדה כזאת, איך נתמודד עם הרמפה. הוא מצא את עצמו בספסל האחרון, כי זה היה המקום הכי נגיש יחד עם עגלה, וכמובן עם היכולת להניח ספר, להניח כמובן את הסידור. יאיר בתפילה, הוא לא היה קורא עלונים והוא לא היה מביא ספרים, הוא פשוט היה כל כולו מרוכז בתפילה. אחי נהננו, אני נורא אוהב חזנות וגם הוא אוהב חזנות. אז תמיד שהיה חזן, או שהרב היה מתפלל, והיה איזה קטע מיוחד, אז היינו שמחים ומתרגשים ביחד. היה ברור לנו שהוא יעלה כמו כל הילדים כולם, כיוון שהמקום הוא קצת גבוה לכיסא גלגלים, אז בשביל קריאת המפטיר הורידו קצת את ספר התורה. אני מעט מעט הצטרפתי אליו באותם חלקים שחששתי שהוא לא יישמע. בית הכנסת היה בשקט מוחלט. זאת הייתה חוויה לכל הקהילה, כי הייתה בזה אמירה. בשבתות, אני הייתי הרי לומד בישיבה והייתי בפנימיה, אבל בשבתות שבאתי לפה, אז קמנו לימוד, והיינו לומדים בחברות עד. כשאני התחתנתי, עזבתי את רמת גן, וכשהייתי בא לשבתות, היינו לומדים. אני קראתי את הגמרא, הוא קרא את הרשי. ואני זוכר שהוא הקפיד לקרוא רשי, רשי, לא ויתר. עכשיו, היה לא קשה. היה יכול להגיד לי, יאללה, אבי, תקראת? לא, הוא קורא רשים ארוכים. בליל הסדר, היה נשאר פה יאיר להגיד איתם עד הסוף את שיר השירים. מדובר בבחור שלא מפרגן לעצמו לישון צהריים, אז באמת היה דורש כוחות לא רגילים. זה החדר שבעצם אנחנו גדלנו, אני ויאיר גדלנו כאן בעצם מאז שגרנו ברמת גן, ועל השולחן הזה היה את כל הציוד שלו, מחשב, רדיו, ספר, הכל היה פתוח, הכל במקביל. וכששואלים אותו מה השעה, אז הוא יגיד שהשעה היא 2:17 דקות. גם כשהוא היה הולך לישון, הרדיו היה מונח ממש לידו, והיד הייתה מונחת על הרדיו, והוא ככה עם היד היה משחק עד שהוא היה מגיע לתחנה שהוא רוצה לשמוע, ועם זה הוא נרדם ככה בתוך הלילה. היה בקיא בכל התחנות, בכל התוכניות, הוא ידע את היומן בעל פה, שבוע קדימה, שבוע אחורה. מאוד אהב חזנות, הוא גם היה בקיא מאוד בתולדות החזנות, בסוגי החזנות. מחוץ למסגרת המכון, אז הרמים של המכון מקבלים כרטיסים לקונצרטים חזנות,
כשהעיר היה נכנס ככה, כיסא גלבים, יושב ככה בשורה הראשונה, לפני השורה הראשונה, וישב שם, הנה, או, יאיר הגיע, אפשר להתחיל. אמרתי לו שהוא רואה יותר טוב, אבל אנחנו שומעים את אותו דבר, אז שלא התרגש יותר מדי. ראה לפעמים את הבעיתות שסובול היה בועט באיזה חזן כשהוא חרג מהדרך שלו, והיה מספר לי כי הוא ראה את זה כמובן מקרוב. בזמנו היה את המסנג'ר, עוד לפני הוואטסאפים וכל הטכנולוגיה למיניה. מצאנו את עצמנו, יושבים שלושתנו, כל אחד במקומו, ועשינו כל מיני דיונים וסוג של לימוד של כל מיני דברים. ויאיר היה ההיכרות הראשונה, בעצם, שהרגשתי הכי חופשי שבעולם, והרגשתי שיש לי כתובת. ליאת היא היקרה, הצטערתי לשמוע על חזרת הפרקוסים. כל אחד עובר בחייו רגעים קשים, ומי כמונו יודעים זאת. כחלק מחברי הפורום, נתפלל לבריאותך ומעמיד עצמי לעצות ורעיונות על מנת שתוכלי להעביר את הזמנים הקשים. כל הזמן אמרה אם זה בסדר לשאול, אם מותר לה לשאול, ואז הוא כל הזמן אמר, לא רק שמותר לך לשאול, את גם חייבת לשאול. אני הייתי בתקופה שלא האמנתי בעצמי בכלל. וזה באמת הקטע שהוא גם עזר לי בו, להאמין בעצמי. כמי שמצא בה את עצמי, כשלא זכרתי מי אני, תמיד היא באה והאירה לי פנים. אני חושב באיזשהו מקום שיאיר בא לבית הגלגלים, כי היה חשוב לו גם לתת. הוא היה יושב עם חבר'ה ומדבר איתם, והיה שם חבר'ה שגם מוגבלים ברמה קוגניטיבית יותר נמוכה, ויאיר היה מסביר להם דברים ויושב איתם. היה חשוב לו להביע ולהגיד מה דעתו, וגם דעתו הייתה מתקבלת. ראוי היה לציין באמירת השליח המיוחדת אותה ערכנו לפי בקשת הרב הראשי לרמת גן בשכונת מרום נווה, המופילת בחיליניותה. במרכז שכונה זו ישנה מזרקה ששם ערכנו את התשליח. כשהגענו כבר, היו במקום תלמידי הישיבה הגבוהה שערכו תקיעות שופר כהלכתם לחילונים שהיו מעוניינים בכך. כמו כן, נכחו במקום חניכי, לדעתי צריך לקרוא להם צדיקי, בני עקיבא, ואין ספק שזה היה קידוש השם גדול. התחלנו להתכתב, אני הייתי בשנה שנייה משליחה של בני עקיבא בארצות הברית. שפכתי את ליבי שקשה ושבאתי לדבר אחד, אבל אני מוצאת עצמי עושה משהו אחר, והוא מאוד מאוד עודד אותי שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה ושלא להתייאש. למשל, ברצוני להגיד לך שגם אם העניינים לא כל כך הולכים כמו שרצית על ייאוש, אני מאמין שבעתיד הם יסתדרו, ויוכח כי את המרכזת הטובה ביותר בעולם שיש בבני עקיבא, וסניפך יהיה הסניף הטוב ביותר בעולם. אחר כך כשחזרתי לארץ ולמדתי בבר אילן, אז הייתי מתראה איתו גם בבר אילן, ברחבי הקמפוס, ומתפתפתת איתו לפעמים. יאיר סיים את התיכון בגיל 19, תיכון רגיל עם תעודת בגרות מלאה, אבל הוא החליט שכמו כל בחור צריך קודם כל ללמוד תורה, הוא למד פה שנתיים תורה בלבד. כאשר הוא התחיל את הלימודים באוניברסיטה, אחרי הצהריים היו מקדשים ללימודים האקדמיים. אני ישבתי פה, זה היה מקומי, יאיר, זה היה מקומו. הוא יושב בבית המדרש וספרים סביבו. נכון, מדי פעם צריך לעזור לו אולי להביא ספר, להוריד ספר, אבל הוא לא ויתר, לא לעצמו, לא לאף אחד, בסקרנות, בחקרנות, בשאלות, בתירוצים, בקושיות. יאיר היה נוף בלתי נפרד מהמכון הגבוה לתורה. אי אפשר היה להתעלם מהנוכחות שלו, כי הוא השקיע המון שעות בלימוד, בקידום הדוקטורט, ועם הזמן התחברנו. כל אחד מאיתנו יש את המוגבלויות של עצמנו. כשרואים אדם כזה שיושב בבית המדרש ולומד, זה נותן הרגשה שגם אתה יכול להתגבר על המוגבלויות שלך. הוא היה חלק ממה שמתרחש. בדרך הביתה הייתי זוכה כמובן לפעמים למחמאות, לפעמים לשאלות, לפעמים לנזיפה. זה לא היה ברור, או היית צריך להאריך במשהו או לקצר. על הבוקר הייתי בא לספרייה, ראיתי אותו עובר על הספרים, עובר על המאמרים שלו, עובר על העבודות שלו. ממש הוא היה מתמיד אחד גדול.
להגיד ליאיר כל בוקר, בוקר טוב יאיר, ולראות את התשובה שלו, ברוך השם, ברוך השם, עם מאור פנים, עם חיוניות, עם ברק בעיניים. זאת אומרת, לא היה שום קשר אצל יאיר בין איך שהוא נראה לבין העוצמות שהיו בו. אדם צריך לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה. אצלו זה באמת אכן כך, לא רק כאיזושהי הנחיה פורמלית, טכנית, אלא ההוויה שלו הייתה כזו. הוא צוות להיות אצלי בקורס שנקרא קווי יסוד בתקופת המשנה והתלמוד. הבעיה הייתה ששמו את הקורס בקומה שלישית כאן בבית ספר לחינוך הישן. ובתקופה ההיא הייתה בעיה עם המעלית. עליתי למעלה לקורס שלי, בקורס ישבו באותה תקופה בבר אילן, במדעי היהדות היו הרבה סטודנטים. אז על המקום קמו חמישה, אמרו, אנחנו נעשה את הכל בלי שום בעיה. הייתה פה מזכירה מיתולוגית במחלקה לתלמוד. היא דאגה ליאיר על כל צעד ושעל, כל מה שהוא צריך היה, על מנת להקל עליו בטכני. העובדות שהיו מגישות את האוכל הכירו אותו, והן היו ניגשות אליו, היו מכינות לו את האוכל, חותכות דברים יותר קשים, שהיה נראה להם שיהיה לו יותר קשה. היו לוקחות את הכסף מן הארנק שהיה בתיק שלו, מביאות לו חזרה כמובן, עודף אם היה צורך. כמו ששני חבר'ה אוכלים ביחד, זה היה, היה ברור שאת הפסקות הצהריים, כשאני נמצא במכון, בימים שאני נמצא במכון הגבוה לתורה, אני עושה איתו ביחד, כי יש תמיד על מה לדבר ומה לפתח. 70% מהבחינה זה לחומר שלמדנו בכיתה. הסטודנטים דאגו לו. צילמו לו מחברות, וצילמו לו זה, ואמרו לו, ו... אין ספק שללא זה, הוא לא יכול היה לגמור אף קורס. כמו כל סטודנט, הוא קיבל כאן BA בתולדות ישראל ובמחלקה לתלמוד, הוא גמר כאן את כל חובותיו, לא עשו לו הנחה בשום דבר. הוא כתב את כל העבודות שלו, כל העבודות שהוא היה מחויב בהן, הוא עשה אותם עם מכונת כתיבה חשמלית אז. כמובן מיד אחר כך התחילו, כשהתחילה עונת המחשבים, הדבר הפך להיות מאוד מאוד פשוט. בכל שנה מתקיימים פה תקסים של חלוקת התארים, מלבישים את האנשים בלבוש המתאים, הלבוש האקדמי, כמו שהיה מקובל באירופה בימי הביניים, וגם יאיר הולבש בבגד הזה. ראש המחלקה יורד למטה, לוחץ את ידיו, וכמובן נותן לו תעודה, ויאיר כמובן אין מאושר ממנו על העניין הזה. הייתי ישר קופצת על הכיסא ולוקחת את הכיפה, משחקים ביחד כשאני רוכבת לו על הכיסא. זוכרת שהיינו נכנסים בדלת והוא מחכה לנו בחדר שלו ומסתכל ומאוד מתרגש לראות אותנו כשהיינו נכנסים. פה התקיימו כל הדיונים עם יאיר. פה הוא כמובן סיפר לנו את החוויות שהוא עובר, איך היה בבית הספר, איך היה בתיכון, איך היה... הייתה בחינה. גם השיחות הלכו ושינו את הגוון שלהם ככל שהשנים עברו. איזה סוג עבודה הוא יכול להשתלב ולמצוא. הנחנו שכדוקטורנט באוניברסיטה יש סיכוי שהוא יוכל להשתלב באיזושהי מסגרת בעבודה באוניברסיטה, שהוא יוכל פיזית גם לעבוד, שיהיה לו נוח יותר אם זה בתחום המחקר. אחרי כן התחילה השאלה של זוגיות. הייתי לוקח אותו לחתונות של חברים, והוא היה מדבר על התקוות שלו, שגם הוא יוכל בעתיד להקים בית. היה מתעניין בחיים שלנו, הוא רוצה לשמוע. אני עושה לשירות לאומי, רוצה לשמוע לשירות לאומי שלי, שאני אספר. זה עניין אותו. בהמשך התחלנו גם לדבר על מגורים. אני תמיד דיברתי עם הילדים שלי. מי שלא יוצא מפה כדי להתחתן וחושב שהוא יכול להמשיך לגור פה, להסתמך על כישורי הבישול והכביסה שלי, הוא טועה. היה צריך להיות ברור שגם יאיר הוא זה שלא יוכל להמשיך לסמוך על השירותים שניתנים בבית. הוא יצטרך לחשוב על זה. אמרנו, אנחנו צריכים מקום שנהיה קרובים, שהוא לא יהיה בבית, שיהיו לו את החיים העצמאיים שלו, אבל שהאצבע שלנו תהיה על הדופק.
בהתחלה חשבנו אולי על שכירות, אבל אחר כך החלטנו שלא, נקנה דירה. באותו הזמן יאיר היה, השפזנו אותו בבית, היה לו פצע לחץ, והוא היה צריך לשכב. הוא לא היה במיטבו, לא היה ברור לי מה, אבל הוא לא היה במיטבו אם זה איזה וירוס או משהו, הוא לא היה לו תיאבון, היו לו בחילות, לא ידענו מה בדיוק קורה. אבל חוץ מזה הוא היה בסדר גמור, לא היה חום, לא שום דבר. חזרנו בערב, בשעה מאוחרת, והמטפל עדיין היה שם. אמרנו, מה קרה? למה אתה פה? כל כך מאוחר? אתה לא הולך הביתה? הוא אומר, אני לא יודע, משהו לא בסדר איתו. לפנות בוקר החלטנו שמשהו ממש לא ברור, ואנחנו נוסעים איתו לחדר מיון. באו לקחת אותו לחדר ניתוח, בירכנו אותו בהצלחה, אמרנו לו בעזרת, אנחנו ממתינים, אנחנו לא זזים, עד שנראה אותו יוצא מחדר ניתוח וכולי, ואז הוא אמר לנו, ואלו היו המילים האחרונות שלו, תודה רבה על 34 שנים טובות. וזהו. לקחו אותו לחדר ניתוח, הוא נכנס לחדר ניתוח, הוא יותר לא דיבר. הימים האחרונים היו מאוד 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 קשים. תלכנו בין הבית לבין הבית חולים, לבין הבית לפה. אחד מאיתנו היה איתו תמיד. לא השארנו אותו לבד. הוא היה מחוסר הכרה. היה ברור לנו שזה הזמן האחרון. ביום האחרון אמרנו שמע ישראל, אמרנו וידוי בשבילו, שרנו שירים. אוכיל על האל, אכל לפניו. ולמחרת עוד הייתי שם בשעות הבוקר המוקדמות, ומשעות הבוקר הרגשתי שזהו, שאני לא יכול יותר לבוא. ובאיזשהו שלב, כשהערב הלך והתארך וכבר היה קרוב לחצות, אז אמרתי להם, או שהם הלכו מעצמם, אני לא יודע, אבל הם כבר קמו ויצאו, אמרו, נפרדו ממנו. ברגע שהם יצאו, הקו שהיה כל הזמן קו נד, הקו נהיה ישר. עובד בבית דין, ופעם אחת הגיע זוג לבית הדין והאישה עם כיסא גלגלים ופתאום אמרה, תשמע אם אפשר, אני צריך טיפה עזרה פה, יש לי פצעי לחץ. רק אמרה את המילים, פצעי לחץ ואני הרגשתי שיש לי פצע לחץ בלב באותו רגע. התחושה של משך הזמן היא שהקדוש ברוך הוא הטיל עלינו משימה מאוד מיוחדת, מאוד חשובה. אני חושב, אני מקווה, שהשתדלנו מאוד לפחות לעמוד במשימה הענקית הזאת. אחיה נולד 4 חודשים אחרי שיאיר נפטר, והיה ברור שהוא יהיה אחיה יאיר. כשיונתן נולד, לא היה לי ספק שאת החותם הזה שיאיר השאיר בי, את החותם של האור והשמחה, את החותם הזה אני רוצה שיהיה ביונתן. כל עניינו של האבל הוא אותו אדם שמת לו ורק לו נתונים מעייניו. אבל לא כך מלמדת אותנו התורה. המת איננו איתנו, אבל החיים נמשכים, ולנו יש אחריות לקיומו. אנחנו צריכים להתאבל, זהו ציווי מהתורה והאכזריות מצדנו לא לעשות זאת. אבל עדיין העיקר הוא החיים וקיום העולם, עדיין העתיד לפנינו. האמת צריך לתת לנו כוחות להמשיך את פועלו. יאיר היה בשבילי מורה דרך לפריצת גדרות שאי אפשר להאמין שאפשר להשיג אותם. אם אצלו זה מכשול כזה, אז מכשול, כאילו מכשולים שלי יש בחיים, אז מה זה? זה שטויות, זה צ'יפס, כאילו. אפשר כדי לקחת ממנו צניעות. הוא בן אדם שעשה הרבה ועבר הרבה והספיק הרבה ולא גבה ליבו. אני לוקח מאיר את הסקרנות. סקרנות והשאלות והידע. היה קשה לו להוציא משפטים ארוכים. אז אתה לומד לקחת את הדברים פרופורציות. עצם זה שאני עכשיו יכול לתת תשובה של משפט שלם, זה משהו שהוא צריך להכיר עליו, להכרת הטוב, לדעת שזה לא רגיל. אני לוקח איתי את השמחה
עצומה שהייתה לי יאיר באופן מתמיד. וכשאתה מסתכל סביב ואתה מוצא את עצמך שמח מאיזושהי סיבה, אתה מבין מאיפה זה בא. יש שם איזה משהו בשורש של, של החיים של יאיר, שהוא כנראה צריך לתת את זה גם בי. מה שלקחתי מיאיר לחיים זה המון התחזקות באהבת השם. חסיד אמיתי זה אחד ששר בלי להשמיע קול ורוקד בלי לזוז. ויאיר היה כזה. אני שמח שהייתי יכול להגיד שיאיר קץ היה חבר שלי, ואני אזכור אותו לתמיד.